כי אם לא הייתי מבטיל בין אמת לשקר, אז איך אתה יודע שזה קורה? אולי זה לא קורה. זאת אומרת, לא, אבל זה קורה. אז אתה מבדיל בין מה שקורה למה שלא קורה. זאת אומרת שאתה בגלל האמת אתה סובל. כי גם בגלל השקר. מסקנה, האמת גורמת לך להרגיש רע. האמת הזאת, הספציפית. אם אתה חושב שהאמת היא הנפרדות, אם אתה חושב שהאמת היא שעכשיו רק כואב לך הראש, אז אתה באמת סובל. אז שורש הסבל, לפי מה שאני מבינה, שורש הסבל הוא האמת. ואני לכן, אני מסביר לך איך לשקר. אני מסביר לך איך לשקר. אנחנו פה עושים סדנת שקר, איך ללמוד לשקר, אבל... מה יצא לי מזה? שלא תסבלי יותר. אבל אני רוצה גם ללמד אותך לשקר, כי אף אחד לא יכול לשקר שכואב ורק להגיד לא כואב. אני רוצה ללמד אותך לשקר, שאני גם תוכל לחוות את השקר, ובנוסף לזה, שגם תוכל לבחור אם את רוצה לשקר או לא. שגם תוכל לבחור... ומה עם האמת? מה אכפת לך ממנה? עוד פעם, חזרנו עוד פעם לשאלה הזאת. מה זה נניח? אני אתן לך משהו לטעות. אתה מלמד אותי לשקר את השקר. את סובלת רק בגללך. לשקר את השקר. אני אלמד אותך להגיע למצב, שאם נכנסת לך רגל, את תוכלי להגיד לא כואב לי הרגל, ולחוות שלא כואב לך. זאת הסדנה בעצם. כן, ובנוסף, אבל אני תוכל לבחור. אבל בנוסף, את גם תוכלי לבחור אם את רוצה לשקר או לא. זה לא שאת תמיד תשקר, אתה תוכל להגיד, עכשיו בא לי לסבול, עכשיו בא לי לא לסבול. עכשיו בא לי להגיד את האמת ולסבול, או בא לי לשקר ולא לסבול. הכל במודעות. יש לך בחירה, זה יותר טוב. אתה לא תמיד לא סובל, אתה יכול לך לבחור לסבול, בא לי לסבול עכשיו. בוא נגיד שכואב לי הרגל. אפילו שתהיה שקרנית כל כך טובה, עד כדי כך שאפילו אם תרצי לסבול, נגיד, ולא תכאב לך רגל, אז תוכל להגיד, כואב לי ולסבול מזה למרות שלא כואב לך. כאילו תוכלי ליצור רע, את ממש תוכלי ליצור רע, להגיד כאילו, קודם כל תוכלי ליצור טוב, תגידי הכל אחד, אין לי שום בעיה. אבל גם תוכלי לשקר, להגיד לא, הנה זה רע למרות שזה לא רע. להגיד פילים תוקפים אותי למרות שלא תוקפים אותך, אפילו לפחד מהם. טוב, רגע, זה מתאים לך? זה מתאים לך השיטה הזאת? אם אני נותן לך את זה, את לוקחת, קונה? עכשיו את צריכה לקנות, שלוש שניות להחליט, קונה לא קונה. עוד פעם, עדיין קונה. אבל את תמשיך לסבול מה האמת, אז תביא אותי מהאמת הזאת, אני מוכיח לך שהאמת גורמת לך לסבול. נו? אתה מפתה ממש, אבל... לך עם הסתן, מה הייתה לך האמת? האמת זה מהסתן. למה שהאמת גורמת לך לסבול, הייתה לך משהו יותר טוב, שלא סובלים בו. נו, מה את לוקחת? מפחדת להודות שהיא אגואיסטית. לא מפחד, נדע שזה. תלמד ונראה. אז לא, בסדר, אבל היא עדיין בקטע שהיא מחפשת את האמת. מה אכפת לך מה האמת? האמת היא שרע לך, נו, כבר דיברנו על זה בפעם. אני לא יכולה להגיד לך כן, כי לא בגלל האמת. את כל חייך מרגישה שאת מחפשת את האמת. את כל חייך מרגישה שלא יודעת לשום מקום. זה בגלל שהיא מחפשת את האמת. לא, אני עוד רחוקה מאוד. ואת מכירה מישהו שהגיע לאמת ומוזר? לא, נכון? מה זה אומר? עכשיו, שהאמת זה חרא של דבר. תחפשי את השקר. תמיד אנשים שחיים בשקר, הרבה יותר טוב להם. אבל אני אלמד אותך לשקר בשלמות. ממש תוכלי לחוות את השקר, וגם לבחור, שתוכלי לבחור אם את רוצה אמת או שקר. מה את אומרת? מה? מה? אנחנו פה מהחבוקות. שנייה, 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 סבי מהם. נו, מה את אומרת? לפי התחושה שלי, אתה מציג לי סיטואציה. עובדה, עובדה, כל חייך מחפש את האמת, את גם לא מגיעה אליה. נכון. גם לא יודע מה יש. לא, משתפרת ב... משתפרת, אבל הרע נשאר אותו רע, הרע נשאר אותו רע. נכון. מבינה את הדברים. יש היום פחות בא לך לקום בבוקר מאשר לפני 20 שנה, נכון? היום פחות בא לך לקום בבוקר מאשר לפני 20 שנה, נכון? ברור. יפה. והיום את מחפשת יותר את האמת ויותר קרובה אליה. איך? היום? את מחפשת יותר את האמת ויותר קרובה אליה. זאת אומרת שבכל שאת מתקרבת לאמת, את מחפשת אותה יותר פחות בא לך לקום בבוקר. רגע, נכון? נכון. מה המסקנה? אז בינתיים, כל פעם שאת מתקרבת לאמת, את מרגישה יותר רע. אז זה נקרא משוגע. את עוד מחפשת... לא, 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 לא שפחות... תקשיב.
אני לא שפחות יותר, אני יותר מרשה לעצמי לישון בבוקר, להפך ליהנות מזה, אני ככל שעובר הזמן, אני יותר מתקרבת כאילו לאמת, אני בעצם יותר מרשה לעצמי, לישון בבוקר, לא יודע. לא, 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 הבנתי, אבל מבחינת ריקנות, מבחינת, מתי הרגשת, אם הייתי אומר לך, תדרגי את כל החיים שלך, מגיל קטן עד להיום, והיית כאילו רגיש, תדרגי את כל החיים שלך, תדרגי את תחושת סיפוק, יותר מלאה מלאה ממה? מלאה. ממה? לא, אל תכן תרשי, תגידי את האמת, ממה, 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 ממה. מכל ההבנות שצברתי בדרך. מה זה נתן לך? להבין יותר את המכניקה. מה זה נתן לך אבל? שנייה, להבין יותר את המנגנון. צמד שאת לא עונה למה שאני שואל. מה אני שואל? מה זה נתן לך? מה זה נתן לי? כן, זה נתן לך משהו. דיברנו על רקנות, שאין כל הרקנות, אז... זה עוד יותר רקנות. אני מרגישה פחות. את היום מרגישה יותר רקנות מפעם. למה יותר? כי פעם... לא היית בטוחה שאין סיבה לעולם. עכשיו את עוד יותר חושבת שאין סיבה. פעם שהיא צעירה, אמרתי, אמרתי אם אני אחפש... פעם לא הייתה לך רקנות, התנתחיל ככה, לא הייתה לי רקנות. זה מה שאני בדיוק מנסה לומר. אוקיי. עד שאני רק לחפש את האמת, התחלת להרגיש רקנות. נכון. והיום אני... זה בדיוק מה שאני חושבת. והיום הרקנות לא... אוקיי. ואז באיזשהו שלב, בחיפוש... הצטמצם הרקנות. מתחיל, כן. אבל בגדול, אם עכשיו היית חוזרת אחורה שאת לא מחפשת את זה, מה הייתן לך ריקנות? לא, אני לא רוצה לחזור לשם. כבר אני אומרת לך. כי את כבר בריקנות. כי כבר שתפו לך את המוח עם הרוחניות. לא, לא, לא. כן, שהיית... לא חוזרת לשם. לא, לא, לא. היום את לא חוזרת לשם. היום אני לא חוזרת לשם. עם הידע של היום. עם הידע של היום, למצב של הריקנות ההוא. את לא רוצה. למצב של הכלום ההוא לא. כי יש לך כבר את הידע של היום. כי יש לך כבר את הידע של היום. אבל שהיית תינוק, בת יום. מה אתה רוצה לומר? לאן אתה מוביל אותי? כל האנשים הרוחניים מנסים להגיע למצב שהם בסוף יהיו רגועים כמו תינוק בגיל יום. נכון? לא רוצה לישון בלילה כמו תינוק בגיל יום. כן, אוקיי. כולם מפנטזים להגיע לדרגה רוחנית כל כך גדולה שתהיה רגוע כמו התינוק. רק בקטע של הרוגע, אבל חוץ מזה לא. ברוגע, את רוצה את הרוגע שלו. מלא כל האנשים בכדור הארץ לא תתמי. תחליף, אני לא. אני דרך אגב לא מחליף, אני שלי יותר טוב. אבל כל האנשים אומרים, טוב, קח את כל הכסף, תן לי לישון בלילה אחד בשקט כמו תינוק. לא, גם אני לא. תעשי סתר, לכי. אני גם לא. אני גם ישנה טוב עכשיו. אל תהיה בטוחה בזה. לא בקטע. את יודעת מה זה תינוק? אין לו בעוד ביטחון עצמי, אין לו תסכול, לא מחפש רוחניות, אין לו רקנות, אין לו חוסר משמעות, זה הרבה יותר טוב. אף אחד לא באמת מחפש את זה. אף אחד לא באמת מחפש את זה. התינוק לא מחפש את זה. אף אחד לא מחפש את זה, אף בן אדם שעושה דרך הוא מחפש. מה הוא מחפש בסוף להגיע? הוא מחפש משהו אחר. כן, מה הוא מחפש? תספרי לי מה הוא מחפש. מה הוא מחפש? הוא מחפש וריאציה אחרת. של מה? שידור אחר, תמהיל אחר. מה זה ייתן לך? נגיד שתדעי את האמת, מה זה ייתן לך? מה את חושבת בראש שאת מחייכת? דברי, דברי. כי כבר הגענו למסקנה שרוצה להיות מאושרת, שיהיה לה טוב. אז עוד פעם חזרנו? לא, אבל התינוק, איך זה קשור לתינוק? מה את אומרת? התינוק אולי טוב לו, אבל לא יודעת איך... רוב האנשים מפנטזים על רגוע כמו תינוק, בלי בעוד ביטחון עצמי, לא מוטרד מה יהיה מחר, לא מוטרד מה יהיה אתמול, תקשיב, אני מפנטז שאני מפנטז בראש, אני הולכתי במהלך הזה. אני בעיה בארץ, יש לי הכל כסף, הכל נוח לי, אני יש לנו תינוק, הכל מה שאני רוצה יש לי בחשיבה. ובתוכך? אין שם... זהו. שום חיסרון. אין שם כביכול חוס... לא, אין שם שום חיסרון, אבל יש שם... חיסרון. כן. אני מבין אותה, אבל אצל התינוק אין חיסרון, אבל אצל התינוק אין שום חיסרון, לא חומרי ולא לא חומרי. התינוק אין לו שום חיסרון חומרי, ואין לו שום חיסרון לא חומרי. נכון. אז בסוף רוצה להיות כמו תינוק. אל תקפצי ישר ללא, תחשבי שנייה. לא, לא שאת רוצה להיות תינוק. ברור. בחוויה, את רוצה להגיע לרוגע הזה, המוחלט. תינוק לא חווה משועבד. אתה אמרת, שמעתי... הוא לא חווה מוגבל, הוא לא חווה כלום. הוא אפילו לא יודע שהוא קיים, הוא יודע חלקית שהוא קיים. אין לו שום סינה כלפי אף אחד, הוא מבחינתו הכל זה אחד. אם יגידו לו שיש לו שלוש אמאות, הוא יגיד, יש לו שלוש אמאות. מה, הוא יודע שיש רק אמא אחת? איפה הוא יודע? אמרו לו, יש אחד. אם יגידו לו, תקשיב, זאת אמא שלך וזאת אמא שלך, ואיך תקשיב, אז הוא יגיד, זאת אמא שלך. לא, זה מבחינתו ככה לימדו אותו. יגידו לו, תקשיב, כולם טובים. כולם טובים, אין לו
כל השיגעון הזה, במינה, הוא בא במקום מאוד טהור, נקי, עוד לא התקלקל, עוד לא התאחר. כן. וכולם מנסים להזדקף, לחזור להיות מה שהיית פעם. אתה פעם שמעת אותך אומר שזה בעצם ממש... זה כלום שם, זה משעמם, זה לא טוב שם, כאילו בקטע שזה... אז מה אם שמעת אותי אומר, אבל מה את חושבת? אני יודע שזה כלום, סתם, זה לא כלום, פה זה יותר גרוע, או לא. אני לא הייתי רוצה להיות תינוק, אבל מה את חושבת? אני גם רוצה להיות תינוק. למה לא? תינוק לא מחפש, לא בא להרצאות. אני לא רוצה לחפש. לא רוצה לחפש למצוא, לחפש למצוא. אז הנה, זה מה שאת עושה, זה הכי מושלת. זה מה שאת רוצה, זה מה שאת עושה. לא, ממש לא, נסתם. תוך כדי שיחה אנחנו מעלים עוד דברים. פשוט מעלים עוד דברים. לא, אז מה את באמת רוצה? מה שאני בעצם בא לומר, שברגע שבן אדם מתחיל להתבגר, והוא מתחיל להבדיל בין אמת לשקר, שזה אמת, זה שקר, זה אמת, זה שקר, כי הוא ילד קטן, הוא לא יודע להבדיל בין אמת לשקר. הוא אומר, זה, הוא לא יודע להבדיל. אבל הוא אומר לי, לא, זה אמת, זה שקר, זה נכון, זה לא נכון. ואז הוא מתחיל להתחרפן. זה טוב, זה לא טוב, זה כן טוב, זה כן טוב, זה לא טוב, זה לא טוב, זה כן טוב. ואז הוא מתחיל להשתבש בכל המוח שלו. אז הוא מרגיש כל כך רע, שהוא אומר, למה אני סובל? מה המשמעות? אז הוא מחפש משמעות. אבל הכל זה רק בגלל שהוא מחפש את האמת. זה מה שאני מסביר לך, אם ילד קטן, שאלה אם מישהו מקלל אותו, אמא שלו הייתה אומרת לעזוב, זה לא האמת, הוא לא קלל אותך. את יודעת כמה בעוד זה החוסך? נגיד ילד קטן, נגיד ילד קטן שאומר לפני, אמא תראי, הוא עשה לי זה וזה, אמרת לעזוב, זה לא האמת. הוא לקח לי את הצעצור. את יודעת כמה בעוד הוא נפתרות בעולם? לא, הוא מתחיל לראות הבת, לא, אבל זאת אומרת, אבל הוא פגע בך. זה לא האמת, אתה צריך לפגוע בחזרה, כי מה פתאום שהוא יפגע בך, באיזה זכות, זה אין בזה צדק. זאת אומרת, אתה מחפש את האמת. ואז אתה סובל, כי אתה רואה כמה עולם מחזרי, כי הוא לא לפי האמת. ואתה אומר שיש אפשרות אחרת, לא לחפש את האמת. אני קודם אומר, דע את האויב, דע שהאמת היא האויב. האמת היא האויב, אוקיי. זאת האמת. יפה, אבל מצד אחד היא האויב, אבל אי אפשר להתחמק ממנו. אי אפשר לחמד ממנו. קודם כל תדעי במי את נלחמת. אל כל כך תאריץ את האמת. תראי, את אמרת, היא קודם רואה שנייה, לא משפט, היא קודם רואה שהיא בשביל האמת מוכנה לסבול. את באמת סובלת בשביל האמת. כן. את באמת סובלת בשביל האמת. אז אני אומר לך, את רוצה להפסיק לסבול, תפסיקי לחפש את האמת. מה אני אחפש? את מה שטוב לך. אז אמרתי לך את הווריאציה. אל תחפשי, אז בי אותי מלחפש, תפסיקי לחפש. תגידי לעצמך, מעכשיו לא חופש את כלום וזהו. וכל מה שבא ברוך הבא. טוב מאוד. בוא נתחיל מזה שמה שבא ברוך הבא, אחר כך נתקדם ליותר מפותח. מה את אומרת? מה את רצית להגיד, משפט? אתה מדבר על האמת של טוב ורע, בגלל זה אנחנו סובלים, אבל יש לו אמת אחרת. האמת אחרת ביחס לאמת הזאת היא שקר. אם זאת האמת, שלנו. של הטוב מראי. כן, כן, יש פה אמת. מבחינתי, האמת היא הפוך. לכן אני קורא לשקר. ביחס לאמת הזאת זה שקר, אבל ביחס לאמת ששם זה השקר. אבל זה כל אנחנו רוצים להגדיר. אז זאת אומרת שיש אמת לחפש, או שתקרא לשקר. אני יכולה לקרוא לחפש דבר אחר, לא אכפת לי לקרוא לאמת השקר, זה לא משנה אם תקרא לאמת השקר, מה זה משנה אמת השקר? שאלה יש את זה בנימי. מה אתה אומר? מה לא חשוב? אם זה אמת או שקר? מה כן חשוב? זה גם לא משנה. מה כן חשוב? מה אתה אומר? אתה עדיין מחפש את האמת? אני לא כבר הגעתי עד שרציתי. מה אתה מחפש? אני לא מחפש כלום. אוקיי, עוד יותר טוב. אבל מה שרציתי להגיד זה שהם אם אתה לא מחפש כלום, למה אתה רוצה להגיד? למה אני רוצה להגיד? כן. מפני שאני לא חסר כלום. אז למה אתה עושה פעולות? מפני שאני גם לא חסר את הרצון להגיד. אני לא הבנתי. אם לא חסר לך כלום, למה אתה מדבר? למה אתה עכשיו התחלת לדבר? כי לא חסר לי. גם... אל תחנת רשתי, בחוויה שלך לא חסר לך כלום. שום דבר, הכל משלם עכשיו, איך הוא עכשיו מבחינתך להקפיא את זה לנצח, זה בסדר?
עכשיו עושים לך פריז על הפריים הזה לנצח. זה מקובל עליך, ככה יושב לנצח? בחוויה שלי? כן, ברור שבחוויה שלך. בחוויה שלך. מבחינתך אתה אומר, אם אתה משאיר את זה איך שזה עכשיו, בלי לשנות כלום, אתה אומר, טוב מאוד. בחוויה שלך. זה הכל מושלם עכשיו? כן, תמיד. אז למה אתה מנסה לשנות את המציאות להסביר לי הסבירים? אני מסביר לך. תסביר לי. כי זה גם משנה משנה. אבל למה לשנות? הוא לא משנה. מה הוא לא משנה? מה הוא לא משנה? הוא לא משנה. הוא בכלל לא משנה. הוא אפילו מנסה להנות לי. כי אין לזה משמעות אם הוא עונה לך או לא עונה לך. שנייה, בוא נשמע מה הוא רוצה להגיד. אין דבר כזה משמעות. מה מניע אותך לעשות את הרצון? הרצון זה לא שחווית החסר. בסדר, אבל אני לא... אני... החסר הזה הוא חלק מהשלמות. אם יש רק שלמות, מה שהחסר? רגע, שנייה, שנייה, תעצור, תעצור. אתה אומר כזה דבר, אתה אומר שאתה כרגע חווה רצון להגיד לי, ואתה אומר שגם זה השלמות, שתגיד לי, נכון? ותתרכז. אם עכשיו אנחנו עוצרים את העולם, בסדר? עכשיו הוא נשאר ככה, מה בעצם קיבלנו? קיבלנו אותך יושב פה, עם רצון לומר לי משהו, נכון? עכשיו, מבחינתך, תתרכזי גם את. עכשיו, אם עכשיו אנחנו עוצרים את הפריים הזה איכשהו, בעצם יש אותך יושב פה, עם רצון להסביר משהו, נכון? אבל אתה אומר שכרגע זה מושלם. מה זאת אומרת כרגע זה מושלם? שהחסר שלך מושלם כחסר, בלי למלא אותו. זה שיש לך רצון להסביר לי משהו, זה עצמו טוב. בלי קשר לזה שתסביר לי או לא. זה אז נכון. אם טוב לך מזה שאתה רוצה, ואין לך את מה שאתה רוצה, אתה אומר שזה שיש לך רצון להסביר לי, ואני לא מבין, כאילו אם יש לך רצון להסביר, הכוונה מהפוזיציה שאני צריך להבין משהו. אתה אומר, כאילו, יש לו חוסר ידיעה, לך יש רצון להסביר לי. עכשיו, אתה אומר שהמצב הזה כשעצמו, שבו לי יש חוסר ידיעה, ולך רצון להסביר לי, הוא עצמו מושלם. אז למה לשנות אותו? אם החסר עצמו מושלם כחסר. מפני שכשאני רוצה את זה, אני לא נמצא בחוויה, בהפרדה הזאת. אני נמצא כאילו בהפרדה אחרת. אז כשאתה רוצה את הרצונות, אתה לא בחוויה שהכל מושלם. אתה אומר, הכל מושלם, אבל אני צריך למלא את החסר. כי אם החסר הוא מושלם, אז למה למלא אותו? בסדר, אבל אם זה יהיה אחרת, אז אני אהיה חסר את האפשרות הזאת. אתה תענה למה שאני שואל. אם לא היית מחפש כלום בחוויה שלך תמיד, לא היית עכשיו מדבר איתי. לא. למה לא? זה תלוי איך אני מפריד, איך אני משקר את עצמי. אם אני משקר את עצמי ככה... למה שאתה שקר את עצמך? אני שואל אותך, אתה בחוויה שלך, אתה בחוויה שלך. אוקיי. אתה מחפש משהו? עוד פעם. לא בטוח, לא בטוח. זה אם יהיה לי עצבים. צריך, כדי לענות לך, אני צריך להבין באיזה נפרדות, מתוך מה? מתוך איזה שקר לענות לך, תמיד. למה שלא תגיד את האמת? אני שואל אותך שאלה פשוטה. אתה כרגע בחוויה שהכל מושלם בעיניך? אז אין משמעות לשאלה. תענה למה שאני שואל. אתה בחוויה שהכל מושלם בעיניך? כן. כן, אז למה אתה מדבר איתי? רגע, מושלם פירושו כולל החוויות של כן, החסר. כן, זה שלי, זה שקר. אז מה האמת? אוקיי, הבנו שזה שקר ולכן זה מסתבך העלילה. ומה האמת? האמת היא שזה לא משנה. אבל זה לא שקר, לא משנה מה אני אגיד זה. אז מה האמת? האמת? רק את האמת. אם לא חסר לך כלום בחוויה, לא, אבל לא היית עושה שום דבר. תבין, השאלה שלך היא כבר מכילה שקר, לכן... אז תגיד לי, מה השקר בשאלה שלי? השקר בשאלה שלך שאתה מגדיר את האמת. מה? אתה אומר מה האמת, אבל האמת היא כבר שקר, מפני שזה הפרדה באמת לשקר. וזה לא משנה, השקר באמת זאת דבר. זאת אומרת אותו דבר. אם זה שקר, שזו... אל תקשקש. תקשיב. אם מבחינתך האמת והשקר היו אותו דבר, גם אז לא היית צריך לדבר איתי. כי אין הבדל בין אם יש לי את התשובה, אין לי את התשובה, אז למה אתה צריך לדבר איתי?
כשאתה מדבר איתי, זה מתוך מחשבה שלך שיש הבדל בין אמת לשקר, שיש הבדל בין אני רוצה לדבר איתו ללא רוצה לדבר איתו, שיש הבדל בין הוא מבין ללא מבין, ואז אתה מדבר איתי. אז אל תגיד לי עכשיו שאתה מבין אותי. כן, אני מבין. אז זאת אומרת שגם אתה חושב שיש הבדל בין אמת לשקר. אם היית בחוויה, מה? כן, נו, כל פעם שאתה מדבר. אז אני מבדיל. אני בעצם משקר. ולמה זה יותר שקר? אין, מקובל עליה. כל פעם שאתה מדבר, אתה משקר, אוקיי? אבל למה שאתה מדבר מלכתחילה? זה כבר חסר היגיון. אה? אני שואל שאלה, למה שאתה מדבר מלכתחילה? אתה אמרת שאתה בחוויה של שלמות. אין לי כלים לענות לך. כי זה... יש לך תשובה לעצמך? כן. אם יש לך לעצמך, אתה יכול גם להסביר לי. כי אם אתה מבין את זה בשכל, אתה גם יכול לתמלל את זה החוצה. אוקיי, אז אני אנסה. נגיד. כן, דבר. אתה בעצם שואל אותי. גם אם יש לך תשובה, הוא צריך לתת את התשובה שלו. לא שאלו אותך, אתה לא נתת את התשובה שלך. השאלה מאיפה זה... לא, לא, לא לך. הוא צריך לתת את התשובה שלו במקום שלו. אני רק הצבעתי. בסדר, אני אומר על העיקרון שגם אם יש לך תשובה, נגיד... ברור שזה צריך לבוא ממנו. הוא צריך להגיד את האמת שלו, מה האמת שלך, מה מניע אותך, אם אתה בחוויה של שלמות, למה אתה עושה פעולות? שזה בעצם, תתרכזו, תתרכזו. השאלה, אם אתה בחוויה של שלמות, למה אתה עושה חסר, למה אתה פועל, זה בעצם לבוש של השאלה, איך מאחד מהשתיים. זו אותו שאלה. כאילו, אם זה מושלם, אם זה שלם, אם אין שם הפרדה, אז איך נוצר הפרדה, זה בעצם אותו שאלה. הבנת? זה בדיוק אותו שאלה, כזה מוגבש בצורה אחרת. עכשיו אתה טוען שיש לך תשובה, אז אני אשמח מאוד לשמוע את התשובה. התשובה היא שבעצם העובדה הזאת שאני עושה משהו... בוא אפילו תחזור על השאלה, בוא נחדד את השאלה. השאלה היא למה אני רוצה, אם אני חווה שלמות, למה אני בכלל רוצה לשנות אותה, משהו? לא. אז תשאל. כאילו, אתה יכול לחוות את הרצון כשלמות. אתה אומר, גם החסר יכול להיות שלם. אבל למה ברגע הבא אתה משנה אותו? אין לי בעיה שתגיד, השלמות היא שאני חווה רצון. בסדר, במסגרת השלמות נכנס גם לחוויית הרצון. את מבינה אותנו? כן, השאלה היא, זה אם אתה באמת בחוויית, ודרך אגב, כל מה שאנחנו מדברים עכשיו, זה גם בעצם על אלוהים. אם הכל היה לא טוב, אז למה בראת העולם? אז למה רצון? זה בעצם, זה כמו לשאול מה תכלית הבריאה, כי אם הכל היה אחד, אז למה אני השתיים, איך נהיה תכלית? זה בעצם אותו סוג של שאלה. אז עכשיו, השאלה היא כזאת. מקובל עליי שתגיד שהשלמות מכילה בתוכה את הכל. כולל את החסר, כולל את הרצון, וזה שיש לי רצון, שאני לא רוצה את המציאות, זה עצמו טוב. שלמות. אבל אם יש שלמות, אז למה לשנות את זה אחר כך? אני מוכן לקבל את זה שזה שאתה רוצה לשנות את המציאות, אני מוכן לקבל את זה שיש לך רצון לשנות את המציאות, אבל אני גם רוצה לקבל את זה שמבחינתך, אתה חווה שלמות עם הרצון שלך לשנות את המציאות. אבל אם אתה חווה שלמות אמיתית עם הרצון שלך לשנות את המציאות, אז לא צריך לשנות אותו על ידי המילוי שלו. מה כי כשאתה מנסה, אתה מנסה לשנות את המציאות, אתה אומר, אני לא רוצה את הרצון שלי לשנות את המציאות, הוא לא מושלם בעיני, אני רוצה למלא אותו. אתה מבין את הנקודה? לפני שאתה רץ לתשובה, הבנת את הנקודה? לא בטוח שהבנתי. מה הבנת חלקית? אתה הבנת? מה אמרתי? נראה לי, אבל אני צריכה... את הבנת מה אמרתי? ברמת השאלה, לפני רצים לתשובה, אז תסבירי לו את השאלה. שמבחינתך הכל מושלם, כפי שאתה טוען, אבל מצד שני, יש לך רצון למלא את החסר, שאתה אומר שזה בסדר, שזה גם חלק מהשלמות. שאני רוצה. כן. עכשיו, מצד שני, עדיין אתה רוצה למלא את החסר. אתה עדיין לא, אולי, במקום שזה בסדר גמור, שזה גם שלם הרצון שרוצה לשנות ולמלא, כאילו הכל, זה גם בסדר. כי אם שואל אותך, לא היית מתלבט, היית אומר שאתה שלם עם זה, שאתה רוצה לשנות. אתה רוצה את הרצון לשנות. גם אותו כשלם. אם אתה רעב, לא, אני לא, התשובות לא. אני רוצה לשאול.